רדיו קול אחר. אז הסבר מעמיק קיבלנו פה, לא תהילה? ממש. שחתן על אוריאל. לטובת מי שמעוניין לנסוע, הגמר יערך במתחם אצטדיון המושבה, ממש 25 דקות נסיעה ממקום מושבנו כאן באריאל. אולי אחרי שנשמע את כוכבי קבוצת חלוצי תל אביב ואריות ירושלים, או בשם האמריקאי, כי בכל זאת זה ספורט אמריקאי, תל אביב פיונרס וג'רוזלם ליונס. אז מצטרף אלינו אסף כץ מתל אביב פיונרס. אהלן, שלום. ערב טוב. ומצטרף אלינו גם נריה גרנביץ' מג'רוזלם ליונס. אהלן, ערב טוב, אהלן אסף. אז נתחיל עם נריה באמת. בכל זאת הוא מגיע מבירת ישראל. נריה, הפסדתם 5 פעמים בגמר הישראבול. מה יהיה שונה מחר בעצם? שמחר אנחנו מנצחים. מחר אתם מנצחים. כן. תסביר למה אתה חושב ככה. היה לנו עונה מעולה, שניצחנו את כל הקבוצות, חוץ מהפסד אחד שהפסדנו לחלוצים של אסף. משחק אחד העונה ניצחנו אותם, משחק שני הפסדנו להם, ואנחנו מגיעים עם הרבה שנים של ציפייה. אחרי שהפסדנו להם בגמר לפני 4 שנים הביסו אותנו, אנחנו צריכים לחזור לעניינים ולהחזיר את הטבעת הביתה, ואחרי הסופרבול, הישראבול הראשון שזכינו לפני 10 שנים, רוצים לעשות סוויף ולסיים את 10 שנים עם אליפות וחזרה. וואה, יפה, נשמע מבטיח. אסף, מחר זאת תהיה אליפות שלישית בכל זאת של עריות ירושלים. סליחה, עריות ירושלים סיימו את העונה הסדירה במקום הראשון, לכם זה גם הגמר השלישי. רק אני רוצה להזכיר את העניין הזה, אבל זה יכול להיות גם הפסד רביעי רצוף, ולא... לנו זה הפעם הרביעית הרצופה בגמר. טעות שלי. זה בסדר, וזה הולך להיות האליפות השלישית, התכוונת. האליפות השלישית, לא, אבל הפסדתם. אליפות שלישית, כן, אני יודע שיש לכם שלוש. כן, זה עומד להיות משחק פעם שלישית שאנחנו ירושלים בעצם במשחק מר. וואה, זה נשמע מבטיח. נזכיר שההפסד היחיד של הליונס העונה היה לחלוצים. יש לזה השפעה כלשהי לקראת הגמר, נריה? בוודאי, ניצחנו אותם בתחילת העונה, הפסדנו להם במשחק לפני כמעט חודש. זה נותן רק מוטיבציה להרבה שחקנים לנצח עוד פעם בשביל, אתה יודע, לתת את היתרון ניצחונות על הפסדים. וגם ההפסד הזה היה קצת חשוב לנו, אנשים יחלקו עליי, אבל יש לנו הרבה שחקנים חדשים, שחקנים שעוד לא היו בפלייאופים, שחקנים שעוד לא היו בגמרים, שזה עניין שלעצמו מרגש וגדול. בשפת הכדורגל ניצלתם את חלון העברות עד תום. כן, ובעצם זה שהפסדנו לחלוצים, או לא משנה לאיזה קבוצה, אז בעצם זה נותן לאנשים שאנחנו לא כל כך טובים כמו שאנחנו חושבים, וזה רק ייתן לנו יותר כוח מוטיבטיבי להתחזק ולנצח את הגמר מחר. אז הגמר יתקיים מחר באצטדיון המושבה, זה קרוב יותר לתל אביב פיונרס, האם יהיה להם יתרון בקהל או שהקהל הירושלמי יפתיע? נריה, נתחיל איתך. א', הקהל הירושלמי מפתיע, יש לנו כבר שתי אוטובוסים שיגיעו, אבל רוב הקהל שיהיה הוא באמת יהיה מכל הארץ, מכל הקבוצות. אמרת 8 קבוצות בוגרים, אני מניח שרוב השחקנים של כל הארץ יגיעו. יש גם 9 קבוצות נוער, 3 קבוצות ילדים. אני מעריך שיהיו מעל 1,000 איש בקהל. יתרון ביתיות, זה משחק חוץ לשתינו, כאשר כמובן שהמשחק המרכז, אז יש להם איזשהו יתרון יחסי. אסף, ידוע לך כמות הקהל שהתמחו בכם, וכמה קהל בדרך כלל מגיע למשחקים שלכם? אני יכול להגיד שברבע גמר היו טיפה יותר מ-100 איש, אבל זה הגיוני שברבע וכמחצית יהיה משהו כזה, כמו שנראה מחר עומד להיות צפוי. אני אפילו הבנתי שיותר מ-1,000 איש שיגיעו. מה אתה אומר? מדובר כמובן, כן, גם אחד על, את יודעת, אוהדים שקיימים במרכז, שבאים לראות משחקים גם בלי שום קשר לאנשים שמשחקים בקבוצות, אלא פשוט אנשים שאוהבים פוטבול, ואם עושים את זה בארץ שלך, אז עוד יותר. הרוב זה יהודים אמריקאים, נכון? לא, דווקא בכלל לא. כבר מזמן לא. כבר לא. אפילו אני אגיד יותר מזה שיש הגבלה לכמות האנשים שהם לא ישראלים שיכולים לשחק. וואה, אז אתם צופים לזה עוד עליית מדרגה לליגה הזאת? כמובן, אנחנו רק בהתחלה. גם אני וגם אסף, אנחנו בנבחרת ישראל, אנחנו כבר שיחקנו 3 משחקי חוץ בשנתיים האחרונות מול נבחרות ספרד, איטליה ושוויץ. אנחנו כן, הענף הזה מתקדם, אנחנו ענף הרגע, הענף החמישי הקבוצתי מספר 5 בהיקף שלו בארץ, אנחנו תכף צ'יק צ'ק נהיה מקום 3 אחרי כדורגל וכדורסל. משיטוט קטן באתר של ליגת הפוטבול הישראלית, שמתי לב שסטיבן מרקו, הקוואטרבק של הפיונרס, הוא בתפקיד אחד בלבד, ואילו דוד אבל, אם אני לא טועה בשם, אם אני לא טועה בהגייה של השם, סליחה, דוד? אבל. דוד אבל, משחק בעוד תפקידים, יש לזה השפעה למשחק נריה?
יש לו גם השפעה על משחק, יש לנו כמה שחקנים שיודעים לשחק גם שני צדדים מבחינת ההתקפה והגנה, וגם בהתקפה ובהגנה תפקידים רבים. כן, יש לזה יתרונות, שחקן שיודע גם לרוץ, גם למסור וגם לתפוס, אז, ועוד שחקנים כאלה שיודעים לעשות את זה, אז כמובן שזה פותח את יכולות המשחק ואת השחמט הזה לעוד אופציות, ונראה מחר איך אנחנו נפתיע עם זה. אז לסיום, אסף, מה אתה מאחל לנריה? אני מאחל רק דבר אחד, שיהיה משחק כמו כל המשחקים שיש לנו נגד הליון, שכל אחד מהם משחק מורט עצבים, שבכל האליפות כזאת שהייתה כמעט, זה נגמר בערכה שנייה ובמשחק צמוד, והכי חשוב, שכמה שפחות אנשים ייפצעו. נריה, אני מניח שאתה גם מאחל את זה. כן, כשנסיים את המשחק בספורטיביות, משפחתיות, שהטובים ינצחו. טוב, תודה רבה לאסף כץ ולנריה גרנביץ'. רדיו קול אחר, תמיד בחזית העשייה.